קרה לי היום משהו ממש הזוי, נסעתי למודיעין, אין לי מושג למה עשיתי את זה, ופתאום אני רואה אנשים יוצאים מאיזו חנות בוכים מהתרגשות, כאילו חילקו שם אוכל בחינם, משהו מוזר. אמרתי, טוב, נו, נציץ, נבין מה קרה. 3 דקות אחרי זה אני עם עגלה מפוצצת, זה ממש קשה לא לעמוד בזה, שתדעו. בסדר, האשראי גם ככה לא שלי. בקיצור, המשכתי להסתובב, ואז זה קרה. ראיתי את הקראנץ' מאנץ' המדובר הזה, חשבתי זו גלידה ששמורה רק לעשירים או משהו. ואז המוכרת אומרת לי, בשיא הקלילות, שומעת, אם קנית מעל 50 שקלים ואת מעלה סטורי עם תיוג של המקום, את מקבלת את הקראנץ' מאנץ' במתנה. עכשיו תקשיבו, גלידות זו האהבה הכי גדולה שלי אחרי הריבים באח הגדול, כאילו, ואם זה בחינם אז ברור שאני אציית לפקודה הזאת. נראה לכם כאילו שאני אוותר על קינוח במתנה? לא, זה לא החיים שאני בחרתי לה. כאילו, תנו לי סיבה אחת לסרב, באמת, תנו לי. בקיצור, אני מסכמת לכם. תגיעו לפינוקים בסניף מודיעין, תרכשו מעל 50 שקלים, תתייגו חבר בסרטון הזה, תעלו סטורי עם תיוג העמוד ותקבלו את הקראנץ' מאנץ' המושלם הזה במתנה. וואו, פרייר מי שלא עושה את זה. כי אם בן הזוג לא מפנק, אז פינוקים יפנקו, והאמת שהם עושים את זה טוב יותר, סורי. עכשיו תגידו, מי מנחש מה הפריט הראשון שהכנסתי לעגלה? אני עונה לכל הניחושים שלכם.